היי אהובות, איזה כיף שהצטרפתן אליי לסרטון השלישי. בסרטונים הקודמים דיברנו בעצם על החלקים השונים שנמצאים בנו ולמה חשוב לנו רגע להכיר בהם ולקבל אותם. וזה מוביל אותי לדבר הבא שאנחנו רוצות ללמוד, וזה ללמוד לשהות באי נוחות. אין מה לעשות, המוח שלנו מכוות להישרדות, להימנע מכאב ולהימשך לעונג. אבל האמת היא שהחיים לא עובדים ככה, אנחנו לא באמת יכולים להימנע מכאב, מאי נוחות. אין מה לעשות, אנחנו לפעמים נרגיש עצב, כאב, פגיעה. אם אנחנו רוצים לחיות את החיים במלואם, אנחנו נרצה גם לשהות באזורים לא נוחים. גם במערכות יחסים אנחנו נצטרך להתמודד עם סיטואציות לא נוחות, עם שיחות קשות, עם אולי כאב, פגיעה, כעס. בכללי גם בחיים אנחנו רוצות ללמוד לשהות עם התחושות שלנו, עם הרגשות שלנו באופן כללי. לדעת לשהות עם זה שהיום לא קמתי באנרגיה השיא שלי ואני לא באה לטרוף את העולם, ואיך להתמודד עם זה, או שאני פתאום עצובה או כאובה, והדבר הראשון שבא לי זה ללכת להסחת דעת ולטלוויזיה ולטלפון ורק לברוח מזה, ולא לשהות עם התחושה הלא נוחה הזאת שמתקיימת בתוכי. אבל אין מה לעשות, החיים מורכבים גם מהחלקים האלה, גם מלשהות באי נוחות. ואם אני לא אדע ללמד את הגוף שלי ואת עצמי לשהות באי נוחות הזאת, לשהות עם כל הרגשות שלי, עם החלקים שלי, להתנהל בשיחות קשות, לצאת מאזור הנוחות, אני תמיד ארגיש תקועה, אני תמיד ארגיש אי שקט, אני תמיד ארגיש לא בנוח, וזה מן הסתם משפיע גם על המערכות היחסים בחיים שלנו, כי לא תמיד הכל לוי דווי ולא הכל תמיד מושלם, אין מה לעשות, אנחנו מתפתחות גם במערכות היחסים בחיים שלנו, ולכן אם אנחנו לא נדע לשהות בסיטואציות לא נוחות, אנחנו תמיד נרגיש שמשהו שם לא עד הסוף עובד. ואני רוצה שרגע נדבר על מה זה אומר לשהות באי נוחות, איך עושים את זה רגע בצורה שהיא נכונה ובטוחה, וכמובן אני גם אתן לכם את ההסבר של רגע איך אנחנו נותנים מקום וביטוי לכל אחד מהחלקים שלנו, זאת אומרת גם לחלק הילדי וגם לחלק הבוגר, מתי אנחנו משתמשים בכל חלק ואיך אנחנו מדברים מולו. אז בדרך כלל שעולה לנו איזשהו רגש לא נעים, אנחנו ישר מחפשים צידוקים רציונליים, מחפשים היגיון, ללמה אנחנו מרגישים ככה, מאיפה זה מגיע, מה קורה לי, מה עובר עליי, זה בגלל שהוא אמר לי ככה, והוא עושה לי ככה, ואיזה מעצבן זה, ולמה, וכמה, ואז אני אוכלת סרטים וחשיבת יתר, וזה לא מוביל לי שום דבר בעצם. וככה אני לא באמת נותנת מקום לחלק הילדי שבי, אלא משתמשת רק בחלק השכלתן והבוגר שאני היום. וזה לא נכון, אנחנו רוצים רגע קודם לתת ביטוי לרגש שעלה ולגיטימציה, כי לרגש אין היגיון. לפעמים אני ארגיש עצובה או מופעלת רגשית שאין היגיון באמת, וזה החלק הילדי. אין היגיון לפעמים ללמה אני עצובה כי הוא אמר לי ככה, או שסתם קמתי באנרגיות נמוכות. לפעמים אין תמיד היגיון, לפעמים זה חלק מהדרך שלנו, מהגוף שלנו, מהמסע שלנו פה. ואם אני לא נותנת רגע מקום לרגש ולילדה, ואני ישר הולכת לצידוקים הרציונליים, או ישר לשכל, ללמה זה קורה, לשמוע עוד פודקאסט, עוד מידע, או להסחות דעת, או שאני פשוט אומרת, טוב, הכל טוב, יעבור, הכל טוב, יאללה, יאללה, יאללה. אני לא באמת נותנת ביטוי, ואז אני מרגישה שזה משהו בי לא באמת שקט. אז בואו נתחיל ונבין איך אנחנו נותנות מקום רגע לחלק הילדי שבנו, לעולם הרגש. רגש בעיקרון, אם אנחנו באמת נותנים לו מקום וביטוי כמו שצריך, הוא נעלם, לא נעלם, הוא מתחלף, מתמיר את עצמו לרגש אחר, תוך 90 שניות. אם אנחנו רגע מבינים שרגש זה אנרגיה, ורגע אנחנו נותנים לה לחלוף בתוכנו, פשוט לשהות ברגש הזה בלי שיפוטיות, בלי לחפש למה, כמה, צידוקים רציונליים, רק רגע להניח יד על המקום שאני מרגישה פה אולי איזשהו אי נוחות, רגע לשים יד, רגע לעצום עיניים, רגע לנשום לתוכו, אני יכולה לשים רגע איזה מוזיקה מרגיעה, ורגע רק להניע את האנרגיה, רק לקחת נשימות לאנרגיה ולשלוח רגע אהבה וחמלה למקום שאולי מרגיש עצוב, שאולי מרגיש כואב, שאולי מרגיש לא מספיק, שרגע הוא מרגיש את התחושות הלא נעימות האלה, ורגע לתת לגיטימציה להגיד מותר לי להרגיש, מותר לי גם להיות לא מספיק טובה, להרגיש כאב, להרגיש עצב, מותר לי, אני בת אנוש, זה הגיוני לחלוטין. וגם אם אני לא מבינה בדיוק למה, אני רגע לא רוצה עכשיו להבין למה, אני רוצה כרגע רק לנשום לזה. לא תמיד אני אדע את התשובה ישר, וכשאני ישר מחפשת את התשובה, אני רגע מבטלת את הילדה שבי שרק רוצה חיבוק, רוצה להרגיש שהיא מוגנת, שהיא בטוחה, שהיא יכולה לבטא את עצמה, שהיא יכולה להרגיש שהכל בסדר, שהעולם לא נחרב, זה כמו שאמרתי עוד חלק ממנה. אז אנחנו קודם רוצות לתת מענה לחלק הילדי, רק לנשום לזה.
זה נשמע מצחיק, זה נשמע אולי, למה שאני אעשה את זה כאילו? אז כן, כשאנחנו נושמים לאנרגיה ואנחנו מרגישים שאנחנו רגע מציפים אותה, ממש נותנים לה לצוף בגוף, אתם תרגישו את זה, תלמדו לאט לאט, אתם תראו איך פשוט זה מתמיר את עצמו, האנרגיה פשוט חולפת, פתאום אני מרגישה קלה, מרגישה יותר טוב, כי רגע לא צמתי את הרגש בזה שחשבתי, למה אני ככה, הרי הרגש מועצם ואנחנו מרגישות מוצפות בגלל המחשבות של זה, בגלל שאנחנו מוסיפות לזה שיפוטיות והרבה חשיבת יתר, אבל כשאני רק נותנת מקום לרגש ונושמת לתוכו, ופשוט נותנת לו אהבה וחמלה, אתם תראו שהוא פשוט יתפוגג. אז זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות כשאנחנו מרגישים רגש מסוים, זה לשהות באי נוחות, כן, זה לא תמיד נוח, זה לא תמיד נעים, לשהות שכואב לי, שעצוב לי, שאני מרגישה לא מספיק, שאני מאוכזבת, זה לא נעים, אבל אני רוצה ללמד את הגוף שלי, ללמד את התת מודע שלי, שהתת מודע שלי זה בעצם הגוף שלי. הגוף שלי זה התת מודע שלי, יש בכל תא ותא זיכרון תאי, זיכרון שהתת מודע שלי מחזיק. אז אנחנו רוצות רגע לתת לו את הביטחון, להרגיש בטוח שגם שהגוף מעורער ולחוץ ומאוכזב וכואב וקשה לו, אני פה, אני לא בורחת לשום מקום, אני לא הולכת לטלפון, אני לא יוצאת עם חברות, אני איתך פה, גם שזה לא נעים, גם שזה כואב, גם שזה לא נוח, אני פה איתך. וזה כבר נותן לילדה שבתוכנו, רגע, וואי, אני יכולה להיות אני, רגע, הכל בסדר, וזו תחושה מאוד מאוד טובה ונעימה. ואחרי שנתתי מקום לרגש, אז אני יכולה לגשת למקום הבוגר, הרציונלי אולי, להסתכל על התמונה הגדולה, ורגע לשאול, רגע, מה השיעור שלי פה? רגע, מה הפעיל אותי פה? מה הייתי צריכה? אולי מה לא ביטאתי בעצמי? ואז אני יכולה רגע באמת להסתכל על התמונה הרחבה יותר, אחרי שנתתי מקום לרגש ולא הפוך. בדרך כלל אנחנו עושות הפוך, אפשר לנסות להבין למה זה בא, מה זה הגיע, מה זה אומר, למה זה קרה, וזה בעצם מבטל את כל הרגשות שלנו, את כל העולם הרגשי שלנו, ואנחנו לא רוצות לעשות את זה, אנחנו רוצות לתת מקום גם לזה וגם לזה. אז זה חלק מלשעות באי נוחות, כי בדרך כלל זה לא נוח לשעות בזה, אבל ברגע שאתם תלמדו את עצמכם לשעות באי נוחות ברגשות האלה, אתם תרגישו שאתם יכולים להתמודד עם הכל, עם שיחות קשות בזוגיות או במערכות היחסים שלכם, אתם תוכלו יותר לקחת סיכונים, אתם תוכלו יותר לבטא חלקים שבתוככם, כי אתם כבר יודעות לשעות בחלק הזה, בחלקים שמפחידים אתכם ולא נעימים לכם, ואתם כבר יודעות לתת לעצמכם מענה, לחבק את עצמכם, לחמול את עצמכם, הגוף שלכם זוכר מה זה אומר, רגע שהכל בסדר, הוא יאפשר לכם יותר לפעול ולעשות. אז אני ממש ממש רוצה שתתרגלו את זה, זה לא פשוט, זה לא יבוא לכם ישר בטבעי, אבל תתחילו בזה. רגש אגב אתן יכולות גם בכתיבה אינטואיטיבית, אני מאוד ממליצה דרך הגוף, אבל גם דרך היד בכתיבה, לפרוק את מה שאתן מרגישות ופשוט לכתוב בלי שיפוטיות, פשוט לשים לכם סטופר של איזה 5, 10, רבע שעה, ופשוט לכתוב, בהתחלה העמודה שלכם ידבר, ובעמוד השני השלישי אתם תראו שכבר דברים יצאו מכן שאתם אפילו לא תהיו בהלם, תגידו מה, אני חשבתי את זה, מה, כאילו אתם לאט לאט פתאום תכירו בעצמכם חלקים שככה לא הכרתם, ותיתנו ביטוי לעצמכם, וזו הרגשה מאוד מאוד מדהימה. אז תנסו, וכל אחד שתראה כמובן מה הכי עובד לה, אתם מוזמנות לשלוח לי איך זה היה לכם, מה למדתם, מה לקחתם, אני אשמח להיות פה עבורכם ולענות לשאלות שלכם ולשיתופים שלכם. אז אוהבת אתכם ואנחנו נתראה בסרטון הבא.